היום אנחנו עם מדריך איפור קליל ומהיר במיוחד. אז להתאפר בחמש דקות, אני לא מתכוונת לזה שאנחנו הולכות לעשות עכשיו מרתון נגד השעון, אלא אני כן רוצה למצוא פתרון לכל אלו שקמות בדקה ה-90 או מכל מיני סיבות כאלה ואחרות ממהרות מאוד לצאת מהבית וכן רוצות להתאפר וכן רוצות להיראות קצת יותר משודרגות, קצת יותר טוב. אני פיתחתי לעצמי טכניקה שהיא טכניקה מאוד קלה, מאוד פשוטה, אין הרבה שלבים, אפשר להחליף את הגוונים כל הזמן לפי החשק, לפי הבגדים, לפי כל מה שרוצים. אבל היא טכניקה מאוד קלה, מאוד פשוטה, מאוד מהירה, ומי שרוצה לראות מה אני עושה מוזמנת להישאר איתי. כרגיל אני מתחילה עם הקרם הזה של טראפאי, ואני מפזרת על הפנים. אתן כבר מכירות את הקרם הזה, הוא קרם שמבוסס על שמנים עטרים טהורים. כיוון שאני לא הולכת לעשות שום דבר דרמטי מדי בעיניים, אז אני אעבור ישר למייקאפ. אני משתמשת במייקאפ הזה של רבלון, זה הקולור סטי. אני בגוון 250 למי שזה מעניין אותה. ועם מברשת מייקאפ אני עוברת על כל הפנים. אני עובדת מהחלק הפנימי כלפי חוץ, כך שרוב המייקאפ יתרכז באזור המרכזי של הפנים, וככל שהוא ילך ויגיע לקצוות הוא יהיה הרבה יותר דק. גם באזור הזה כמובן. אני נותנת למייקאפ להתיישב קצת על האור ואני עוברת לעיניים. אני משתמשת בצלית הזו, צלית של Color Tattoo, מספר 65 Pink Gold. זה הגוון שלה, גוון מאוד יפה, ורדרד, יש לו קצת נצנצים ואני מאוד מאוד אוהבת את הגוון הזה של הצללית. אני מניחה קצת על האף-אף. ומה שאני רוצה שתתייחסו אליו זה הטכניקה. מה שאני עושה כדי שהאיפור יהיה באמת מאוד מהיר. אפשר לעשות את זה כמובן בשילוב של כל הצבעים, גם הצללית הזו של הקולור טאטו יכולה להיות כל דבר אחר, זה יכול להיות פיינפוט של מק, ואני פשוט מטשטשת את האזור הזה עם אותה מברשת. כשאני עובדת עם המברשת הזו, ההנחה היא פשוט הרבה יותר מפוזרת. הצללית לא מתקבלת בכל העוצמה שלה. אם אני רוצה שהיא תתקבל בשיא העוצמה, אני אשתמש במברשת צפופה יותר, כמו מברשת שפתיים שאני מאוד אוהבת לעבוד איתה עם צלליות שהן צלליות קרם. את הצללית הזו אני אוהבת ללוקים שהם ככה מאוד מהירים, בגלל שהיא מאוד מיוחדת בפני עצמה. לא צריך להוסיף לה שום דבר כדי שהיא תוכל לסחוב מראה איפור שלם, ואני גם קצת מטשטשת. חשוב מאוד לזכור שהאזור הזה הוא אזור שצריך להיות נקי מצללית. זה אומר שכל מה שנפל לי מתחת לקו האלכסוני הזה, כל מה שנפל לי מתחת, יכול בעצם להפיל לי את העין. אז אם יצא שירדתי מתחת לקו הזה, אני פשוט מנקה בצורה כזו. ואפשר לעשות את זה גם בשלב של הקונסילר. בשלב הבא אני עוברת לעיפרון עיניים, ואני משתמשת בעיפרון הזה של מדינה מילאנו. ואני פשוט מתחילה לעבור על האזור הזה של העין, אני מציירת סוג של אייליינר רק בצורה שהיא לא מדויקת. כשעושים את זה חשוב לבחור עיפרון שהוא נמרח מאוד בקלות, כי אז העבודה גם תהיה יותר מהירה ויותר קלה, וזו כל המטרה שלנו. אני עושה את זה גם בחלק הזה, ופה אני טיפה יוצאת החוצה. ובשלב הזה אני עוברת למברשת כזו, עם מברשת מחודדת, ומה שאני עושה, אני פשוט מטשטשת את העיפרון. ממש מטשטשת אותו אל תוך הצללית, שיהיה טיפה יותר מאושן. ברגע שאני עושה את זה, זה גם פותר אותי מלדייק מבחינת אייליינר, שזה משהו שיכול לקחת זמן. וזה גם נותן מראה שלדעתי הוא קצת יותר מתוחכם יחסית לזמן שיש לנו כמובן.
אז שימו לב שמרחתי בעיקר את החלק הזה, את החלק שקרוב יותר לפנים העין השארתי פחות מטושטש, ואני מושכת אותו קצת כלפי מעלה. ואני מטשטשת גם את החלק התחתון. נעבור גם לצד השני. ושוב אני יוצרת אייליינר. גם כאן אפשר להשתמש בכל גוון שתרצו. אני באופן אישי אוהבת את השילוב הזה של הוורדרד עם הסגול הזה. כי הוא לא סגול שהוא צועק מדי. הוא די ניטרלי בגלל שהוא נוטה לחום, אז הוא עושה לי פה יופי של עבודה. גם מתחת. ושימו לב שאני יוצרת מצב שבחלק הזה העיפרון שלי קצת יותר עבה. ככל שאני נכנסת לבפנים, הוא יותר דק. ואני עובדת מחוץ לעין, אני לא נכנסת לחלק הפנימי של העין, כי אני רוצה מראה של עיניים קצת יותר גדול, שהעיניים שלי יראו יותר גדלות ויותר יפות. ושוב אני לוקחת את מברשת הטשטוש שלי ומטשטשת את האייליינר. בשלב הבא אני עוברת לעיפרון שחור, אני משתמשת במאסטר דרמה של מייבלין. הוא עיפרון שהוא מאוד מאוד שחור והוא נמרח גם מאוד בקלות. ואיתו אני עוברת לאזור הזה. אני עושה את זה כדי להדגיש את הקו של הריסים, קצת להקחות אותו. אני עוברת למעגל ריסים. ואני ממש דואגת שכל הריסים שלי ייכנסו לתוך המעגל ועובדת בלחיצות כדי שבאמת העבודה תעשה כמו שצריך. גם כשאני ממהרת בבוקר אני לא מוותרת על השלב הזה. אני עושה את זה גם פה כמובן. אני כל פעם יוצאת ומתקדמת קצת יותר כדי ליצור את העיגול הזה של הריסים. אני עוברת למסקרה, אני משתמשת בהיפנוז של לנקום. אני בוחרת בה כרגע כי היא באמת עושה לי עבודה מאוד טובה ויחסית בזמן מאוד קצר. היא יוצרת לי מראה של המון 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 ריסים. זה מראה עם נפח. ואני לא צריכה לעבוד שעות עם המסקרה הזו. לכן זו בחירה מאוד טובה. פשוט אל תוותרו על מסקרה, תראו איזה הבדל זה עושה. וכשסיימתי אני חוזרת לפנים, אני עובדת עם הקונסילר הזה של מק. אני לוקחת קצת, ואני עובדת ממש מתחת לעיניים, בצורה של תפיחות. קצת בחלק הפנימי כדי להבהיר. ואני יכולה גם קצת באזור הזה כדי להרים את כל מה שעשיתי קודם. וגם כאן. קונסילר זו דרך מאוד טובה לתקן ולחדד את כל מה שעשינו באזור של העיניים. וגם קצת פה. ואני ממשיכה כמובן לכל האזורים האחרים שאני צריכה קצת יותר כיסוי. אני לא תמיד משתמשת בפודרה, אבל אם זה יום שהוא יום שאני אמורה לבלות בחוץ הרבה מאוד זמן וחם, אז אני כן אשתמש. אני משתמשת בפודרה הזו של רימל, סטי מט. היא פודרה נחמדה, קלילה, היא עושה יופי של עבודה והיא לא עולה הרבה, והיא מאוד זמינה, אפשר להשיג אותה בכל סניפי הסופר פארם. יש סניפים של אפריל גם שמוכרים אותה. אני פשוט עובדת בצפיחות. בדרך כלל על מרכז הפנים, על אזור התימה שנקרא. רק כדי לקבע במהירות ולנטרל הברקות. גם על הגבות שלי אני לא מוותרת גם כשאני ממהרת, אז אני עובדת עם הצלית הזו, צלית ברק של אופרה.
ואני פשוט עוברת בצורה כזו ממש ברפרוף. שוב, אני לא מסרטטת מחדש את הגבות שלי, אבל רק ככה כדי לסדר אותן, כדי שהמראה ייראה קצת יותר טוב. זה אחד השלבים שאני באמת לא מוותרת עליו, לא משנה כמה זמן יש לי, אפילו ברפרוף, לא משהו שהוא דורש יותר מדי השקעה, ממש קצת בנגיעות. וכשעובדים עם צלית אז זה הרבה יותר קל, זה לא נראה זר מדי, זה לא נראה מסורטט מדי, כך שאין בעיה לעבוד בכלילות עם צללית, אי אפשר לפספס עם זה. כשאני אומרת אני לא משתמשת בכלל בברונזר, אני גם לא חושבת שזה כזה קריטי וצריך לשים ברונזר על בסיס יומיומי. זה תלוי מה הולך לקרות איתי במהלך היום כמובן. אני משתמשת בסומק הזה של רימל, אני אוהבת אותו מאוד. מספר שלו הוא 101 פינק שוגר. יש בו קצת שימר והוא מאוד נחמד. אני עובדת ממש בצורה כזו. הוא פשוט מאוד בכלילות נותן לי צבע לפנים, ולכן אני לא צריכה לעבוד איתו מאוד קשה, בגלל זה אני אוהבת להשתמש בו. וגם גיליתי לאחרונה שהוא יחסית די עמיד, הרבה יותר מסמקים אחרים שאני מכירה. אז קצת באזור הזה של הלחיים, ואני עולה קצת כפי מעלה. וכשלב אחרון אני משתמשת בשפתון הזה של פארן. זה בעצם ליפ גלוס שהוא עשוי מ-100% רכיבים טבעיים. זה האהבה האחרונה שלי עכשיו. אני פשוט לא עוזבת את השפתונים האלו, כי הפיגמנט שלהם מעולה והם מאוד מאוד נוחים על השפתיים. וזהו, בזה סיימנו את המראה להפעם. אז עד כאן להפעם, כמו שאמרתי בהתחלה, המראה איפור מאוד פשוט, מאוד קל, כל אחת יכולה לעשות אותו מאוד בקלות. אין פה הרבה מוצרים, אין פה יותר מדי משחקים, אבל זה מראה שהוא בהחלט מראה שנראה טוב, הוא לא מרושל מדי, הוא נראה כאילו השקעתן באמת. כמו שאמרתי, גם אפשר להחליף את הגוונים, אפשר לשנות ובעזרת זה בעצם ליצור גיוון. אז אם אהבתן, אני אשמח מאוד אם תרשמו לערוץ שלי כדי להיות מעודכנות תמיד. כמובן שרשימה מלאה של כל המוצרים שבהם השתמשתי, מחירים ואיפה קונים תופיע באתר. אני אכניס אחר כך את הלינק פה בתיבת המידע למטה. וזה הכל, אז תודה רבה רבה שהייתם איתי. אתם מוזמנות להיכנס למיקמיאפ.co.il ואנחנו נתראה במדריך הבא.